זה אבא שלי, תגיד לו שלום. תגיד לו שלום. לא אמר שם שלום. אבא, הנה זה חמז. קצר. תפוק זה. ראית? חמד, יוסי כאילו לא קשור אבל. אתה לא קשור. אני לא הייתי פה. תראה יוסי כאילו לא קשור. עכשיו אתה תהיה מקושי. נשיאה את מה קשור. אתה יודע קיבוץ שאיר, איפה הלכת? בודק תרופות הפנסים. וואלה, אני מרגיש פה כמו בצפון בארץ. מה אתה הולך כל כך רחוק? קטיושות. מה אתה הולך? עכשיו יקי מכין עוד אחד. עוד פעם אתה רוצה עם הארגזים? לא, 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 זה מלא. לא מעניין אותי. אה, כל השטויות שלך. יאללה, פרשתי. יאללה, פרשת או מה? יאללה, תהיה בקשר. דבר איתי. די, די, גמר. אז חלאס, הנה. די, כבר, תעשה משהו. איפה היה אותו? תזהר, אני נסע עם האוטו. סע. האוטו ממול... מה זה הצחצחה הזאת? זה מכונית תופת. וואי. אתה רואה?